אז שלום לכולם, אני תואר דולב עמית, אני פוסט דוקטורנטית באוניברסיטת חיפה, ואני חלק מהמעבדה לפסיכותרפיה של סיגל זלחמנו. אני מאוד מתרגשת להציג בפני כולכם היום, אני חושבת שזו פעם ראשונה שאני מציגה פרויקט שלי בעברית, אז זה גם קצת מרגש וגם קצת יהיה אולי דברים שאני אגיד במין עברית אנגלית כזה. אז המצגת שאני הולכת להציג לכם היום, הכותרת שלה זה המנגינה של השברים, The Melody of Ruptures. זה בעצם, היא עוסקת בזיהוי שברים בברית באמצעות סמנים אקוסטיים, וזה פרויקט שהתבצע בשיתוף פעולה עם דוקטור אביב נוף מהמעבדה, ועם מעל אסד ועם עמית שיזיק, דוקטורנט במעבדה, בהנחיה כמובן של סיגל. אז היו כמה פאנלים שדיברו לפני על שברים בברית, אבל אני אתחיל באיזושהי הגדרה קטנה, פשוט נדבר כולנו על אותו דבר. אז שבר מוגדר בעצם כהידרדרות או מתח בברית הטיפולית, והוא מתבטא או כשבר גדול, משהו משמעותי, או באיזושהי מתיחות קלה יותר בין המטפל למטופל, באחד ממרכיבי הברית, שטימו רציג את שלושת מרכיבי הברית של בורדין בצורה מאוד יפה. ושברים בברית הם חלק נפוץ ובלתי נפרד מהטיפול, ויש להם את הפוטנציאל לפגוע ולערער את הטיפול, ולהוביל בין היתר לסיום מוקדם של הטיפול, ירידה פחות גדולה בסימפטומים, או הוא יכול גם בעצם לשפר את הטיפול, לחזק אותו, להוביל להצלחה טיפולית יותר טובה. ואת השברים בעצם אפשר לחלק לשני סוגים עיקריים, שברים נסוגים ושברים קונפרונטטיביים או שברים אימותניים. לא היה לי תרגום מאוד מוצלח לשברים קונפרונטטיביים. בשברים נסוגים המטופלים בעצם מתרחקים מהמטפל או מהטיפול בצורה שהיא יותר כנועה, או שהם בעצם מתקדמים לעבר המטפל באופן ששולל איזשהו היבט מהחוויה של המטופל. ובשברים קונפרונטטיביים, המטופלים הולכים בעצם נגד המטפל או הטיפול, מביעים כעס, זה הדברים שיותר קל לנו לתת דוגמאות של שברים כאלה מטיפולים שלנו. אז זיהוי שברים זה שלב בעצם מאוד קריטי בטיפול, במיוחד בנוגע לשברים נסוגים, שלעיתים קרובות יכולים להיות פחות מזוהים על ידי מטפלים, יכולים יותר להתפספס, הם יותר חמקמקים בעצם בטיפול. ויש בעצם דרכים שונות להעריך את השברים בברית, זה יכול להיות דרך דיווח עצמי או קידול התנהגותי, אבל לכל אחד בעצם הדרכים האלה יש במגבלות שלו. בדיווח עצמי, ה-WAI, שגם תימור דיבר על זה, זה המדד בעצם הכי נפוץ, גם לזיהוי שברים בברית. משתמשים פה לזיהוי שברים בעצם בהסתכלות על הירידה ואז העלייה ברמה של ה-WAI, בעצם ממפגש למפגש. והאמצעי של דיווח עצמי בעצם הם מהירים והם זולים, אבל יש להם מספר מגבלות. מטופלים ומטפלים יכולים לדווח בעצם רק על מה שהם מודעים ומה שהם מסוגלים לתאר בסוף פגישה. ובנוסף, לעתים קרובות הם מפספסים, הדיווח עצמי בעצם מפספס את השברים הנסוגים, גם בדיווח של המטופל וגם בדיווח של המטפל. מערכות קידוד התנהגותי הן כלי חשוב ומאוד משמעותי, הם מסוגל לחשוף ידע חשוב שכנראה מתפספס דרך הדיווח עצמי, אבל גם למערכות קידוד האלה יש כמה מגבלות, במיוחד הזמן שזה נדרש להכשרה אינטנסיבית, עד שמגיעים להשגה של קידוד תקף ואמין, והתהליך של הקידוד עצמו, שבעצם דורש זמן רב, לוקח לפחות את ה-50 דקות של הטיפול, בעצם צריך לצפות בכל ה-50 דקות של הטיפול, בדרך כלל לוקח גם קצת יותר מה-50 דקות של הטיפול. מכאן עלה איזשהו צורך בפסיכותרפיה למצוא דרכים שהן קצת יותר אוטומטיות לזיהוי שברים בברית, וסמנים אקוסטיים זה דרך שצברה הרבה התעניינות במחקר הפסיכותרפיה. סמנים אקוסטיים מקושרים לכל מיני מבנים רגשיים ותהליכיים,
אז עכשיו נדבר עליהם קצת יותר. אז הסמנים האקוסטיים המומלצים ביותר שמשתמשים בהם במחקרים בפסיכותרפיה, זה בעצם ה-F0, שזה הגובה של הקול, או בעצם זה המידה של בין דיבור מונוטוני לבין דיבור שיותר פתוח, רחב, תוסס. הפרופורציות של השתיקה או של הצירות בעצם, שזה המרווחים השקטים במהלך דיבור, בעצם השתיקות. הקצב של הדיבור, שזה הקצב שבו מייצרים קטעי דיבור, והוא מקמת בעצם את הקצב של ייצור דיבור שהוא שוטף. והשימר והג'יטר זה בעצם איכות הקול הבלתי יציבה, כשהקול שלנו בעצם רועד, אז השימר והג'יטר יהיו גבוהים יותר. המטרה של המחקר שלנו הייתה בעצם לזהות את השברים בברית באמצעות הסמנים האקוסטיים האלה. וההשערות שנכנסנו איתם בעצם למחקר זה שהשברים הנסוגים יהיו קשורים יותר לקצב דיבור איטי, לרמה גבוהה של שתיקות, והשברים הקונפרונטטיביים, האימותיים, יהיו קשורים יותר לטווח F0 רחב, טווח דיבור רחב, לג'יטר ולקצב דיבור גבוה יותר, יותר רעידות, וקצב דיבור בעצם יותר מהיר. זה ההשערות שנכנסנו איתם. אז המחקר הזה הוא בעצם לקוח מתוך RCT גדול יותר, שכולל טיפול תמיכתי פרשני בדיכאון, והוא בדיוק זה מה שסיגל דיברה בהרצאה פתיחה, שהוא בדיוק הסתיים עכשיו באוניברסיטת חיפה. אבל בגלל העובדה שבעצם אף מחקר עד כה לא בדק את הקשר הזה בין השברים לבין הסמנים האקוסטיים, בחרנו בשיטה בעצם של מקרה בודד, של case study, כדי שנוכל ממש להיכנס לעומק של המקרה. אז בחרנו בעצם מטופל אחד זכר בשנות 30 המאוחרות לחייו, נשוי ועובד כמהנדס. ובכניסה למחקר הוא סבל מדיכאון חמור, והיו לו בעיות של בידוד חברתי וביקורת עצמית, והוא טופל על ידי פסיכולוג קליני עם 20 שנות ניסיון. אז כדי להעריך את השברים בברית, השתמשנו ב-3RS, ב-Rapture Resolution Rating System, שזה מערכת קידוד התנהגותי של שברים. המקודדים קיבלו הכשרה מקיפה במשך למעלה מחצי שנה עד שהם הגיעו למיומנות גבוהה ביניהם, ולאורך כל השלב של הקידוד במחקר המקודדים קיבלו מפגש הדרכה שבועי כדי לשמור על המיומנות ביניהם. וכדי לבדוק את הסמנים האקוסטיים, בעצם את חמשת הסמנים האקוסטיים, הם נלקחו מהקלטות אודיו של הפגישות הטיפוליות. בעצם המפגשים שלנו מוקלטים בווידאו ומוקלטים באודיו דרך המכשיר של הזום H5, שיש לכם פה תמונה חמודה שלו, שהוא בעצם הכלי דיגיטלי באיכות מאוד מאוד גבוהה. והתורי דיבור של השברים בעצם חולצו מתוך הטיפול עצמו, יחד עם תורי דיבור ניטרליים, כדי שיהיה לנו פה איזושהי השוואה. והתורי דיבור הניטרליים בעצם אופיינו כאיזשהו מקטע דיבור שהוא חסר איזשהו רגש בולט או איזשהו שבר בולט בתוך המקטע דיבור. וכל תור דיבור בעצם נבחן ונותח באמצעות תוכנת אודסיטי ותוכנת פרט. אז בעצם המחקר שלנו התמקדנו בפגישות 2, 4, 8 ו-16, כדי שיהיה לנו ככה משלבי הטיפול השונים. הם קודדו הפגישות האלה עם הטרי הרץ, לזיהוי השברים הנצוגים והשברים הקונפרונטטיביים, יחד עם זה שחולצו מהם גם המקטעים הניטרליים. והסמנים האקוסטיים חולצו מקבוצי השמע של אותן פגישות, בעצם המקטעים האלה. אז לצורך הניתוח הסטטיסטי, בעצם השתמשנו במבחן מנובה להשוואה בין התוכן של התורו דיבור, בעצם בין התוכן בין השברים הקונפרונטטיביים, השברים הנסוגים והדיבור הניטרלי, עבור חמשת הסמנים האקוסטיים. אז התוצאות שלנו בעצם הראו כי הסמנים האקוסטיים יכולים לשמש לזיהוי שברים בברית, בעצם בתוך המקרה שלנו. אז כאן אנחנו יכולים לראות את שלושת סוגי התור הדיבור, הכחול הבהיר, או ה-W, זה בעצם השברים הנסוגים, הירוק, או ה-C, זה בעצם השברים הקונפרונטטיביים, והכחול הכהה, זה בעצם ה-N, זה התור הדיבור הניטרלי.
ופה למטה אנחנו יכולים לראות את חמשת הסמנים האקוסטיים בלמטה של הגרף. אז מה שגילינו זה בעצם שבשברים לסוגים הם התאפיינו בתדר דיבור בעצם ב-F0 גבוה יותר, שזה בעצם הגובה של הקול, של הפיץ' של הקול, הם התבטאו ביותר שתיקות, בקצב דיבור שהוא בעצם נמוך יותר, זאת אומרת דיבור איטי יותר, ובעצם יותר שימר, זאת אומרת יותר החוסר יציבות בקול, יותר רעידות. ובשברים קונפרונטטיביים הם בעצם התאפיינו בתדר דיבור גם גבוה יותר, שזה בעצם הגובה של הקול, ושוב היותר, סליחה, והיותר שתיקות שאנחנו ראינו. אז בדוגמה הזאת אנחנו יכולים בעצם, הוצאנו לכם מקטעי דיבור כדי שנוכל לראות את זה גם בצורה יפה יותר, אנחנו יכולים לראות השוואה בין תור דיבור של ניטרלי לבין תור דיבור של שבר נסוג, ואפשר לראות כי בדיבור בשבר הנסוג יש טווח גבוה יותר של הדיבור, בעצם אתם רואים פה את הטווח של הדיבור, מול השבר, בול המקטע הניטרלי שזה בעצם דיבור מונוטוני יותר. ואפשר לראות גם שבדיבור בזמן שבר נסוג יש לנו בעצם דיבור איטי יותר, אנחנו רואים יותר הפסקות בדיבור, קצב דיבור יותר איטי מול המקטע הניטרלי. יחד עם הניתוח הסטטיסטי שלנו בעצם עבדנו גם על ניתוח תיאורי של אותו מקרה, אז הטיפול שלנו בעצם חולק לשלושה חלקים, שכל אחד מהם יש לו איזושהי דינמיקה ייחודית בשברים. אז בשלב הראשון, שבעצם נתנו את הכותרת Your lips move but I can hear what you're saying, מתוך השיר של פינק פלויד, היה מספר שברים נסוגים גבוה יותר משברים קונפרונטטיביים, ורוב השברים הנסוגים בעצם לא זוהו, ולכן בעצם לא היה איזשהו תיקון של השברים האלה בזמן המקטע הזה, בזמן החלק הזה בטיפול. אז דוגמה מתוך הטיפול, בתגובה לכך שהמטפל שואל איזושהי שאלה חקרנית, הוא אומר איך אתה מבין את העצב הזה שאתה מרגיש, בעצם המטופל מגיב לו באיזשהו שבר נסוג, ולאחר איזושהי שתיקה ארוכה הוא אומר לאט, קצב דיבור נמוך יותר, כמין ניסיון כזה להדגיש את הדברים שלו, הוא מדבר באיזושהי איכות קול רועדת, שזה השימר היותר גבוה, אין לי שמץ של מושג, מה אפשר להגיד על זה? הוא לא הוסיף דבר, הוא הסתכל בעצם על הרצפה, נמנע מקשר עין עם המטפל, וכל המאמצים של המטפל לעודד איזושהי חקירה בעצם לא צלחו, ושתיקות ארוכות היו ניכרות בחלק הזה, בעצם יותר שתיקות, יותר הפסקות. בחלק השני, שהכותרת שלו זה I hear you're feeling down while I can ease your pain, מתוך אותו שיר של פינק פלויד, לאחר הדרכה המטפל בעצם מתחיל לשים לב ולטפל בשברים הנסוגים, מה שהוביל לאיזשהו שינוי בטיפול. השינוי הזה הוביל לאיזושהי חוויה רגשית מתקנת, איזשהו corrective emotional experience עבור המטופל בטיפול. והשלב השלישי שהכותרת שלו זה shout shout let it all out מתוך שיר של tears of fears, המטופל בעצם מצליח לתקשר ישירות את הצרכים שלו, באופן יותר אימותי, באופן קונפרונטטיבי. לדוגמה, המטופל הביע את הדאגות שלו בפעם הראשונה מלהיות מוקלט כחלק מהדרישות של המחקר. הוא אמר בכעס, עם טווח רחב של דיבור, שזה בעצם המעבר בין דיבור נמוך לגבוה, הטווח הרחב הזה. אני לא יודע מה הצופים יחשבו עליי, הם ישפטו אותי, זה מכעיס אותי שאני לא יכול לדבר בחופשיות על הבעיות שלי. אז בעצם התיאור המקרה הזה, זה התיאור המקרה הראשון שבחן, אם ניתן להשתמש בנתונים אקוסטיים, אז בעצם זה המחקר הראשון שבדק אם אפשר להשתמש בנתונים אקוסטיים, מתקבלים מסביבה קלינית מסוימת, כסמנים לשברים. בעבר היו משתמשים בשחקנים או במין סימולציות כאלה של טיפול, וזה בעצם התיאור המקרה הראשון שמתייחס ממש לתוך טיפול פסיכודינמי. והמחקר הזה מראה שלפחות בתיאור מקרה שלנו אפשר לזהות שברים בברית על ידי הסמנים האקוסטיים, במיוחד השברים הנסוגים שדווקא הם החמקמקים יותר, וזה צעד ראשון חשוב להבנה של תהליך קליני משמעותי.
בתיאור מקרה שברים לסוגים שהיה בעצם קשה למטפל לזהות בטיפול, זוהו על ידי הסמנים האקוסטיים. בעצם בהתאם להשערה שלנו, השברים הנסוגים התאפיינו בפרופורציות הפסקות או שתיקות גדולה יותר, ובקצב הדיבור האיטי יותר. אבל בניגוד להשערה שלנו, השברים הנסוגים התאפיינו גם בטווח רחב יותר, בעצם ה-F0 הגבוה יותר, ובשימר גבוה יותר, רעידות. והחוסר עקביות הזאת עשויה להיות מוסברת בכך שהערכים הגבוהים האלה של שני הסמנים האקוסטיים האלה בעצם משקפים איזשהו מצב רגשי שלילי של כעס או מתח, שבעצם המצב הזה לא מתבטא באופן ישיר בשברים הנסוגים, אבל כן אפשר לזהות אותו על ידי הנתונים האקוסטיים. ובנוגע לשברים הקונפרונטטיביים, אשר מזוהים יותר בקלות בטיפול על ידי המטפל, בגלל הטבע היותר גלוי שלהם, הם גם התגלו על ידי הסמנים האקוסטיים. בהתאם להשערה, השברים הקונפרונטטיביים התאפיינו בטווח F0 רחב יותר, אבל בניגוד להשערה שלנו, השברים האלה גם התאפיינו בפרופורציות שתיקות גבוהה יותר. והחוסר עקביות הזה יכול להיות מוסבר בעצם על ידי הרעיון של שתיקות קונפרונטטיביות, שבהם המטופלים עלולים לחוש איזושהי תגובה שלילית כלפי המטפל, ובכל זאת לעצור את עצמם, יכול להיות שכדי להגן על הברית הטיפולית או להגן על המטפל. בנוגע למגבלות, כן יש לקחת בחשבון שבגלל שמדובר בניתוח של מקרה יחיד, ייתכן שיהיה קשה להחליט מכך, ויש צורך לשחזר את זה במדגמים בעצם גדולים יותר. אבל המחקר הזה בכל מקרה מוסיף לידע הקודם, ואם הוא בעצם משוחזר במדגמים גדולים יותר, הממצאים האלה יכולים לסייע ולהתוות את הדרך לשימוש במערכות משוב בזמן אמת, ולסייע למטפלים בזיהוי התרחשות של שברים בטיפול, ועל ידי כך בעצם למנוע את ההידרדרות בברית, את הנשירה, וכל זה בעצם על בסיס של הנתונים האקוסטיים. ובמקרה שלנו, אילו המטפל היה מודע לטון הרגישי השלילי של המטופל, הוא היה יכול להתחיל לפתור את השברים הנסוגים מוקדם יותר, ולקדם את הטיפול אולי ביעילות יותר גדולה. אז תודה רבה לכולם על ההקשבה, תודה רבה לכל מי שלקח חלק בפרויקט, ואם יש שאלות או דברים אתם מוזמנים כמובן לפנות למייל, אז תודה.